קוראים לי עדי נג'ידת, בן 31, בעלים של מספרת סולומן בנצרת, פרזנטור לחברת אינדולה, בתחום 15 שנה. עבדתי בהרבה מספרות בארץ ובעולם. עבדתי בתל אביב, תקופה מאוד טובה, טלוויזיה, הפקות אופנה, FTV, ועבדתי גם בחול. המוטו שלי, האני שלי בתוך העסק שלי זה להוציא את האישיות שלה בפנים החוצה. זאת אומרת, שלקוחה מגיע או איזה לקוח מגיע למספרה, אנחנו עושים הבחנה, עושים דיאגנוזה, מדברים ורואים איך הלקוח רוצה את התוצאה הסופית שלו, ולפי איך שאנחנו קובעים יחד איתו, לראות לאיזה תוצאה מקסימלית שאנחנו מגיעים. אני שלי בתוך העסק ואני מאמין שלי בכלל, אני יותר מתחבר לסול של הבן אדם, ולפי זה אני מעצב את השיער. תמיד up to date, מעקב אחרי כל מה שחדש וכל מה שעדכני במגמות האופנה העולמיות, מבחינת צבעים, איפור, שיער, תסרוקות. היום אנחנו מצלמים קיץ 2012. אנחנו בחרנו ליצור מראה ממש רך, נשי, רומנטי, אופנתי, עדין. אנחנו מרבים להשתמש בפרחים, שזה משהו שמסמן הרבה עוצמה, הרבה חיים. האופנה, מה שאנחנו יוצרים היום, שזה מראות מאוד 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 עדינים, שזה אומר להעצים את היופי שיש בתוך כל קלה או לקוחה. המספרה שלי נמצאת בנצרת, על שטח של 100 מטר מרובע. יש אווירה ממש נעימה במספרה, משהו משפחתי. אנחנו מחבקים את הלקוחות, מחבקים ומשקיעים והכל, ואם צריך גם אנחנו מלווים אותם לחתונה. מה שמייחד את המספרה שלי, או מה שמייחד את העבודה שלנו, שאנחנו עובדים בקונספט אחר לגמרי. אנחנו פשוט מעצבים שיער. לא עושים שיער, אנחנו מעצבים שיער. זה אומר שאנחנו נוגעים בנקודות הכי נכונות בשביל להבליט את היופי שיש בכל לקוח ולקוחה. Because you love your hair.